אז רגע, איך זה עובד? מה זאת אומרת בעצם ההתקן מיוצר בהדפסת תלת מימד? איך התהליך בדיוק עובד? כמו שאמרתי, אנחנו לוקחים מידות של השיניים, אנחנו סורקים את המודל אצלנו, אנחנו גם מעצבים את הצורה של המכשיר, ואז שולחים את הקובץ למכון שעושה הדפסות תלת מימד, וכשהקובץ הזה חוזר אלינו אנחנו מלטשים את זה, מבריקים, עושים אלקטרופוליש, זה נראה כמו תכשיט. והוא לא מורגש בפה, הוא עדין מאוד, וזהו, ואז... אז הוא מחזיק את הלסת בעצם, לא משנה באיזה תנוחה, אם אני על הגב או אם אני על כן, הצד. ברגע שיש התקן דנטלי בפה, אז מה שחשוב זה שהלסת לא תיפול, נכון? אז כבר לא משנה אם ישנים על הגב או על הצד הזה או על הצד הזה, הלסת לא יכולה לזוז אחורנית. זאת אומרת, מונע את הנפילה של הלשון. כי הלשון מחוברת ללסת התחתונה. אם הלסת זזה קדימה, גם הלשון זזה קדימה. וזה לא יכול ליצור איזה שהן בעיות? אנחנו מתעסקים בעיקר באנשים מעל גיל 40, 50, 60, שזה גיל שהשרירים הם די רפואיים והם יכולים, והם גם נמתחים בקלות, אז אין בעיה בזה. גם המנדיבולה זה בעצם העצם הזאת, שהיא העצם היחידה בגוף, שהיא מחוברת בשני מפרקים. אבל זאת גם העצם היחידה האלי של העצם, הקונדיל, הוא יוצא מהפוסה, הוא יכול לצאת מהפוסה ולחזור בחזרה, לשני הכיוונים ולכל הכיוונים. עושים תנועות, קדימה, אחורה, בעצם יוצא מהמפרק וחוזר בחזרה. אין פה מגבלה, זה לא כמו עצם במרפק או בכל חלק אחר בגוף, שיש לו רק תנועה. במפרק הזה הוא יכול לצאת ולחזור בחזרה. יש לנו כאן שאלה, כן. שואלים, מה קורה אם אני לא מצליח לישון עם ההתקן? אנחנו בודקים למה הוא לא יכול, אם נניח מפריע א', ב', ג', אז אנחנו מטפלים. בעצם הם מגיעים גם לביקורות, זאת אומרת, יש פה תהליך, זה לא... זה תהליך שמגיעים לביקורות, ואנחנו לא מגבילים, אפשר לבוא לכמה ביקורות שרוצים, אנחנו לא לוקחים כסף על הביקורות, ככה שזה גם עולה לי לא מעט, אבל מה שחשוב לי זה קודם כל להצליח, אני לא לוקח על עצמי התקנים, מקרים שאני חושב שאני לא אצליח, אני לוקח רק כשאני בטוח שיש סיכוי, תמיד יכולה להיות איזושהי בעיה, אבל אנחנו גם יודעים לפתור את הבעיות עם נוצרות, ואנחנו מלווים כל אחד, אין פה בעיה של נוחות, משום שברגע שהלשון חופשית לגמרי, אין משהו שיפריע. אז רגע, איך אני יודעת